שלום, אני הולכת להקריא כמה סיפורים למבוגרים שמצאתי וכמעט השלחתי. אני מאוד אשמח אם תהיינה תגובות. 3 קטעים קצרים, מטומטמת. מה שקרה ביום שישי זה, אני רציתי לספר לך. מה שקרה ביום שישי זה שנתתי שיעור בלי מטרה ובלי מבנה. וכן, זו הייתה טעות שלי לחשוב שאוכל ללגום מספל קפה, וכבר נכנס ילד לבוש יפה מסודר עם הבעת פנים רצינית, ילד יפה עם אבא חסון, הוא נשא תיק בית ספר כחול עם שחקן כדורגל מאייר, אבל איך שהאבא סגר את הדלת הוא החל לטפס על הארון, התעלם מהקריאות שלי לרדת. הקערה הטיבטית שהייתה אמורה להיות הרגעה החלה להשמיע צלילי אזהרה וחרדה, ולא שמתי לב, אבל היד שלי, זו שנשברה באצבע הקטנה, החלה לפעול לא רשות ולהכות בקערה הטיבטית, אבל צלילי האום נבלעו ברעש הגדול. שוב טיפסו ילדים על הארון וקפצו משם למזרן, ושוב החלו ילדים לריב וללכת מכות. המנהלת יעל, החלו הילדים להתלחש ביניהם בקול רם, כאילו אסון טבע עומד להתרחש. המנהלת יעל עמדה בפתח הכיתה, קורא לה דביל, והיא לא לבשה מעיל פרווה, אבל ההבעה של שעת נפש ושנאה כלפי כולם היו כמעט זהים. אתם שומעים את הסירנה? אמרה בקול של סוהרת. זה האמבולנס שבא לקחת את החבר שלכם ריין שנפצע כי לא היה בכיתה. המנהלת דיברה עם הילדים והתעלמה מנוכחותי. הייתי רוח רפאים בלתי נראית, דני דין הבלתי נראה, ויעל המנהלת, כפי שהילדים כינו אותה, יצאה מהכיתה בצעדים של חייל צועד במצעד. איך שהדלת נסגרה, הילדים החלו שוב להשתולל. 4 ילדים נאמנים לי. אייל הפיליפיני השמנמן, ילד אפריקני רזה, ו2 בנות אפריקניות נעמדו על ידי, והקשיבו להוראות שלי להרים יד ולהוריד עם צליל הקערה הטיבטית. השיעור הכפול הסתיים ללא נפגעים. היום עמד להסתיים בכיתה ב'. הילדים שם לא העמידו פנים, פשוט הצביעו ברגליהם ויצאו לשחק, ואני נותרתי כמו מיכאל לבד עם מספר ילדים. החלטתי לערוך מרתון חשבון, רשמתי תרגילים ואמרתי שמי שיפתור הכי הרבה דפים יקבל פרס. בינתיים נכנס ילד גבוה, הוא החליט להרוס את האווירה הלמדנית, נעמד על שולחן והרים כיסא אל על, כמו שסימבה הוא רם אל על, במלך האריות. ילדה שמנמנה, ראשה עטור צמות, נעמדה מולו, ויחד התנגחו כקרנפים. ברוב טיפשות התערבתי וניסיתי להרגיע את המצב, נעמדתי בין שני הקרנפים לשווא. לפתע החלטתי להפסיק, להיות רוח רפאים בלתי נראית, קורבן סביל של אלימות ילדי כיתה ב' 1, ואחזתי בידי הילדה שמנמנה. משכתי אותה בעדינות כלפי הדלת הפתוחה, דחפתי אותה בקלילות החוצה. הילדה נפלה על ישבנה גדול, על הדשא, על שטיח הדשא המלאכותי, ופרצה בבכי. לאחר היבבות סירנה היא חזרה, ישבה על שולחן, אימה לספר לאמא שלה ולעיתונאים ולמשטרה. ילדה קטנה עם פני מכשפה קשישה החלה לצרוך לסירוגין ולצחוק צחוק פרוע. הגיהנום בו הייתי נפסק עם הצלצול. אך בדרך הביתה כבר קיבלתי הודעה דרך הוואטסאפ. אין צורך שתבוא בשבוע הבא. תודה על כל מה שעשית. תחושת רווחה מילאה אותי. רציתי לפתוח בבוק שמפניה ולחגוג, אם רק היה לי עימי. תמו הימים בהם כיסאות יעופו לעברי. תמו הימים בהם ילד רשע לזרוק לכיוון שלי חפץ מתכתי ולקבל מהמנהלת מילות חיבה. זה לא מתאים לך, אתה ילד חכם. הילדים היו תקציב, ואני הייתי בייביסיטר. המורה היחידה ללא מחשב נייד, מטומטמת. המורות האחרות הקרינו סרטים ואימו. רציתי לכתוב לעיריית תל אביב, רציתי לכתוב למשרד החינוך, אבל נזכרתי ביחס המגעיל לא זכיתי מצד המפקחת הסדיסטית שזלזלה בי, ובתואר השני שלי עם תזה, והחלטתי להימנע ממכתבים, ומלכתוב, ומניסיונות לתקשר עם משרד החינוך. איש לא יבין, איש לא יתמוך.
זהו, סיפור קשה. התקופה שעברתי כשלימדתי בבית ספר לפליטים קשת בתל אביב. תקופה קשה מאוד. קיבלתי שום תמיכה מאף צוות, נשלחתי לכיתה ללא שום הזהרה, ללא שום תמיכה, אפילו מצאתי את עצמי צועקת לפעמים הצילו. הותקפתי על ידי ילדים והיה מאוד מאוד קשה לקבל חפצים, ממש עפו כיסאות מתכת וילד אחד עפה לו שן והייתי צריכה לעצור את הדם והכל ללא שום תגובה. רק בקריסמס הזמינו את עיריית תל אביב, נציגת עיריית תל אביב, לראות איך הם שרים יפה, כי הם באמת יודעים לשיר יפה. אבל מה שקורה בכיתה, כשמורה באה ואין לה מחשב, לכל המורים יש מחשב, רק לי אין מחשב. אז הילדים רגילים כל הזמן להסתכל במסכים, ועכשיו בדיוק היה מאמר של אגודת הפסיכולוגים הישראלית, שאסור לשים ילדים יותר מדי שעות מול מסכים. ואכן הילדים האלה היו כל הזמן מול מסכים, חוץ מאשר בשיעורים שלי, שלפעמים נמשכו, לימדתי מהבוקר עד הערב, הם היו אצלי בלי מסכים. אבל אני הייתי ללא הגנה. אני מאוד הצטערתי, אני מאוד מתגעגעת לילדים, ומה שקרה עם הילדה, שום דבר לא קרה לה. אני פשוט לקחתי אותה, שמתי אותה בחוץ, כי היא עמדה לזרוק את הכיסא עם המתכת לילד, ויכולה לגרום לו לנזקים. זה כיסאות עם רגליים של מתכת, זה לא פשוט. אבל כמובן שאת הצד שלי לא שמעו, פשוט כתבו לי וואטסאפ. מאז אני קצת רגישה לוואטסאפ. וכשאנשים פשוט מחליטים שאני לא תוכן לא מתאים. טוב, סיפור הזה נקרא ג'יימס. ג'יימס יושב בקפה ארומה מול מסך מחשב, בצד השני יושב גבר מבוגר מזוקן ובוהה באוויר. ג'יימס נראה שמח לראות אותי, אני מציפה אותו בכל מה שקרה לי בחודשים האחרונים, מקומות העבודה, תחושות החוסרות אונים, מול קצינות חינוך טעונות טיפוח, וג'יימס שומע הכל וממיין הכל במוחו. אוזן אחת, זה סיפור אחרון, אוזן אחת נעמדת, שומעת צלילים קשובה, מוכנה לשדר למוח שייתן פקודה לרגליים לזנק לעמדה ולפעול. חיילת בצבא קבע של כלבים, תמיד מוכנה לעמוד על המשמר, לזנק על האוויר, אל האוויר, אבל לפעמים בטעות האויב זו הכלבה השנייה. לפעמים זה התות, במקרה נקלע על דרכה. אמא צעירה שלא משגיחה על מעשיו, עסוקה בכתיבה בטלפון הנייד, שיגור הודעות, והנה הפעוט שולח אצבעות קטנות שדומות כל כך לתולעים, ותנועתן מפעילה מנגנון של זינוק לפעולה, והלסתות נסגרות סביב תולעת זו, אלא שלפתע מפלחות את חלל בית הקפה זעקות הפעוט, והתולעת נשלפת מפיה, והאימא הצעירה מזנקת לפעולה ונוטלת את הפעוט בזרועותיה. גיבורת הסיפור זאת שושנה שלנו. תודות ליוגה, כרגע שושנה שלנו מאוד מאוד רגועה. נכון שושנה? רואים אותה? היא בשווסנה. זהו, תודה רבה ששמעתם את הסיפור. כל טוב, ואם יש לכם הערות אני אשמח מאוד. אני הולכת לשלוח את היצירות האלה. אם אתם כותבים, אל תקמתו, אל תהיו כמו קפקא, אל תגידו לאנשים לשרוף את הכתבים, זה חשוב. זה נכתב לפני איזה 2 ומאז דברים השתנו, אני לא עובדת בבתי ספר כאלה יותר, אני גם לא עובדת בבית סוהר יותר, בתור מורה, אני עובדת בתור תלמידה של החיים, ואני מתרגלת יוגה שיבננדה. אז תודה רבה יוגה שיבננדה, ותודה שהקשבתם לסיפור.